לא, זה רוטט, ופתאום יש לי פתק ביד, שכתוב עליו, להרתיח מים. רציתי להשתמש ב-VR כדי להמחיש איזושהי מגבלה קוגניטיבית, כי הטכנולוגיה הזאת היא בעצם מאפשרת לך להיכנס לתוך גוף של בעצם אדם אחר. אז יש VRים שמאפשרים לך, נגיד, לחפות איך זה להיות ילד, איך זה להיות תינוק, איך זה להיות אפילו בעל חיים. ולכן חשבתי שה-VR יכול לעזור לנו כדי להמחיש משהו שעובר בתוך הראש, בתוך המיינד של מישהו אחר. הגעתי לקומקום, אני מרימה את הקומקום, איבדתי את הכיור, יש בזה מים. אוקיי, שברתי את הקומקום, שימו לב, זה לא הדגמה של אלצהיימר, זה אני באופן טבעי. בעצם כל החוויה כולה רצופה ממקרים כאלה שבהם האדם מנסה לעשות איזושהי פעולה, והיא משתבשת או לא הולכת כפי שהיינו מצפים, בגלל שהוא שקוע כל כך בתוך החוויה, הוא בעצם חווה חוויה דומה למה שעובר חולה אלצהיימר. אני חייבת לציין שהחוויה עצמה, בלי קשר לאלצהיימר או לא אלצהיימר, היא מאוד מאוד מבלבלת. אבל אני מניחה שזה חלק מהחוויה. רגע, איפה השירותים שלי? אני חושבת שאפשר לעשות שימושים עתידיים בטכנולוגיה הזאת גם כדי להמחיש מגבלות קוגניטיביות נוספות. אלצהיימר זו רק ההתחלה, אפשר לעבוד על מגבלות כמו אוטיזם, הפרעות קשב, דיכאון, סכיזופרניה, מחלות נפש נוספות, וזה היה מאוד מעניין לראות אם אנשים נוספים ייכנסו לתחום הזה וירצו גם כן לעבוד על דברים דומים. אוי, יש הזקה! מה זה אומר? אוי לא, הקומקום שלי! מה עשיתי? שרפתי את הבית! לא! לא, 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 לא! איך אני מתקשרת למכבש או משהו כזה?